המורה יודעת שאני קמה מוקדם כי ההסעה שלי אמורה לקחת אותי ב6:00 בבוקר, והיא כל הזמן מאחרת. כאילו 6:50 כזה, כמעט 7, 6:30, ואני קמה ב4:30 לפנות בוקר, 4:30, ואז אני אומרת, אני ישנה עד 5, אני ישנה עד 5, ואז אני מתארגנת. ומתחילה כאילו חצי שעה מתלבשת, בוחרת דברים, אחרת לאכול כאילו אמרתי. אנחנו בסוף לא מגיעים, אנחנו בסוף נגיע כאילו 7:30 כאילו. what the fuck, אז למה התארגנתי? לא הבנתי. כאילו משעמם לי, ואני אומרת ליזת, אני כאילו מתאפרת. בדרך כלל אני לא מתאפרת. כאילו בדרך כלל אם יש לי זמן אני מתאפרת, אבל זה לא כאילו איפור. וואי, אני הולכת לשים מייקאפ. יום אחד כן שמתי מייקאפ, כי הקונסילר נגמר לי. זה נראה טבעי. זה גם טבעי. חוץ מזה אני גם ככה שזופה, אז כאילו המורה מתלוננת עליי, אני אומרת לה אני שזופה כי הייתי בזה לפני איזה שבוע, הייתי ושתפתי הרבה, והיה לי קילופים, אז כאילו המורה היה לי קילופים. גבות. מלא אנשים שואלים אותי, כאילו אנשים שכאילו חברים, בסטי כאלה, איך זה מה שיצא מפה? שואלים אותי, תגידי מורה, למה את מתאפרת? כי הנהגת שאמורה לקחת אותי אתה מתמאחרת, אתה מגדימה. שהיא מגדימה, אני לא מתאפרת. שזה קורה פעם אחת בשבוע, שהיא באה בדיוק על הדקה מוכנה, ואני עוד מאחרת לה למטה. מאחרת. כן, רוצה להתאפר, אז אני לא מצליחה, לא קראת את הקופסה הקטנה הזאתי. כאילו, היא באה לעשות אותי בדרך כלל ב7 כזה, אנחנו מגיעים ב7:05 דקות, 10 דקות לחולון, ואנחנו נכנסים לבית ספר.